הסיפור כמעט היה שם, כי גם לא הבנתי מי ניצח בסוף, המתדור או השור. אתה היית יותר מדי מה שנקרא סטיף בפנים, מה זה? הפסודובלה, כמו במלחמת שברים, זה ריכוז. זה לא כעס. אחד מהנושאים של הריכוז זה בעצם ריב בין אישה לגבר. אין שם ריכוז, יש שם כעס, כי זה ריב. היא שרה כאן, וזה קצת הפריע לי. אני חושבת שהיא הייתה צריכה להתרכז יותר בריקוד ופחות לשיר. אני, האמת, ראיתי גם מקצוענים באינטרנט, הסתכלתי. יש הרבה מקצוענים שקצת שרים תוך כדי, וזה עוזר להרגיש את המוזיקה. בגלל שאתם התרגשתם מאוד, יכולתם לרקוד יותר טוב, ואני מאוד מאמינה בכם. זה חוויה, קח אותה עד הסוף, קדימה, אל תחשוב יותר מדי. מה זה? אני משתדל לעשות. לריקוד הצ'אצ'ה, קבלו בבקשה את מריון רוס ויבגני קידר. Tell you what you gonna do.